היי, אני מיכאל, זאת אלמה. הילי ואלעד מדנס סטורי. אני רקדן ברייק דנס, ואני הולך ללמד היום את אלמה ואתכם את הקטע ריקוד שלי בתוך הקליפ. חלק הראשון עובד רק עם הרגליים. רגליים פתוחות, ידיים סגורות. כשאני פותח את הידיים, רגל ימין יוצאת קדימה. כשהרגל חוזרת לאחור, הידיים נסגורות. אותו דבר לצד השני. וחוזרים. בואו ננסה את זה מההתחלה. יש? אחת, חוזרים. שתיים, חוזרים. מצוין. חלק השני קצת יותר מסובך וצריך לעבוד עליו הרבה בבית. אנחנו מיישרים את הידיים. אחת, שתיים, שלוש, זה הכתף. ארבע, זה הכתף השנייה. חמש, שש, ומשחררים. עכשיו, ככל שתעשו את זה קטן יותר ומהר יותר, זה דורש עבודה, זה יצא יפה יותר. בדיוק. וואו, אלמה. החלק השלישי אנחנו מתחילים עם הידיים, הידיים עושות ככה. בבקשה. הרגליים עושות איקס. איקס. כדי שאני אוכל בעצם להסתובב ולרדת תוך כדי. ואותו דבר אני חוזר. לפריז. מהר יותר? 5, 6, 7, go. קדימה, קדימה. גל. איקס. טוב. אלמה הצליחה. ואתם?